השתלות שיניים הן לא מה שהיו פעם, היום זה מהיר, מדויק ולעיתים כמעט ללא כאב. איתנו באולפן דוקטור זאב מצ, עוסק בשיקום הפה, הוא יעשה לנו קצת סדר בנושא לפני שניגש לאיזשהו טיפול שיניים משמעותי. דוקטור מצ, שלום, ברוך הבא לאולפן. שלום, שמח להיות כאן. אז היום אני מבין, האם ניתן להתקין שתלים מיד לאחר עקירה? קודם כל שאלה מצוינת, ובעלנו האינסטנט של היום, שכל אחד רוצה לקבל את התוצאה ומיד, לעתים אנחנו נתקלים גם בבעיה, ואני אסביר. במה זה תלוי? אנחנו רוצים לקבל את הכל במהרה, לעקור את השן, להתקין את השתל, במידת הניתן כמובן גם לשקם את השתל, וכל זה באותו יום, ואם אפשר אחרי שעה, שעתיים לצאת עם חיוך חדש, זה מה אני רוצה. אבל כאן המציאות קצת מכה, ולכן אנחנו צריכים להתמודד איתה. במה זה תלוי? אז קודם כל, באזור שבה נעקר את השן, בנפח העצם שנותרת או נותר, וכמובן באיכות העצם. זאת אומרת, לפעמים אנחנו כן יכולים לעקור את השן, ובהחלט להתקין את השתל עם השתלת עצם במידת הצורך בעת העקירה, ולפעמים לא. מה שיוצר קצת בלבול אצל הפציינטים כמגיעים, ואומרים, דוקטור, אני שמעתי שאצל השכנה עשו ושמו והתקינו, ולפעמים זה לא המקרה אצל אותו פציינט, ולפעמים זה ההפך. אז לכן תשאירו את ההחלטה לרופא השיניים. במידת הניתן, כמובן ניתן להתקין את השתל תוך כדי עקירה עם השתלת העצם, ויש לזה יתרונות, ולפעמים לא. תסמכו על הרופא ותלכו עם ההמלצה שלו. ניתן להשתמש בשתלים שזה עתה הותקנו לשיקום מיידי? כן, התשובה היא כן, ובלא מעט מקרים שאנחנו עושים למעשה התקנת שתלים ברמה של לסתות שלמות, זאת אומרת עקירה והשתלה ברמה של לסתות, אנחנו כן שמים או מתקינים שיקום שהוא שיקום זמני, מודבק קבוע או מוברק קבוע, לתקופת המעבר. זאת אומרת, יש לנו את הנוחות המערבית, אנחנו יכולים להישאר עם אותו שיקום בנוחות מערבית לאור תקופה ממושכת של מספר חודשים עד לקליטת השתלים, ובינתיים להשתמש בשיניים האלה, קרוב ככל הניתן, לשיניים טבעיות. אבל, ותמיד יש אבל, יש לזכור שבחודשיים הראשונים לאחר התקנת השתלים, אנחנו מנחים את הפציינטים לעבור לכלכלה רכה ולכל תזונה שהיא לא מבוססת על לעיסה, אלא יותר שייקים, מעדנים וכך הלאה. אלה הדברים ששומרים על השתלים בתקופת המעבר. אבל יחד עם זאת, מגיעה הנוחות של שיקום שהוא לא נשלף, או לא נשען על הרקמות הסובבות, ובעצם זו תחושה הרבה יותר טובה ונעימה לפציינט לאורך זמן, לעומת כל שיקום אחר שהוא מבוסס על תותבות נשלפות. דיברנו על פציינטים ועל השתלות. יש איזושהי מגבלת גיל להשתלות שיניים? זאת שאלה שאני שומע מפציינטים, דוקטור, אני כבר בן אדם מבוגר, אני כבר בן 75, 80 וכך הלאה. אז קודם כל אני יכול להפתיע אתכם, אין מגבלת גיל, באמת אין מגבלת גיל. האישה המבוגרת ביותר שבה התקנו שתלים ושיקמנו, בשיקום קבוע, היא אישה בת 97. עד 120 מה שנקרא. תראה, יכול להיות שגם יותר. אולי יותר. שלא נקצר את הזמנים. כן. והיא מאושרת, היום היא נושקת ל100, ואמרה לי, דוקטור, אני רוצה להזמין אותך גם לגיל ה100 שלי ליום הולדת, וסביר להניח שאני גם מבקר שם. אין מגבלת גיל. יש מגבלות אחרות שהן קשורות יותר לעצם ומחלות הסיסטמיות מהן סובל המתרפא, וללא קשר לגיל, אין מגבלת גיל להשתלות. ועוד שאלה שבטח מעסיקה מאוד את הפציינטים שלך ושל רופאים אחרים, למה יש תוכניות טיפול שונות לרופאי שיניים שונים? זה נכון. אנשים מגיעים ולעיתים הם מבקרים אצל מספר רופאים ואומרים לי, דוקטור, אני כבר איבדתי את זה. האחד מציע כך והשני מציע אחרת. וההסבר הוא מאוד פשוט. כל אחד מגיע או מביא את האישיות שלו לתוכנית הטיפול, את הידע והניסיון האישיים שלו לתוכנית הטיפול. אדם שהוא שמרן, הוא יצמא לתוכנית שמרנית. אדם שהוא קצת יותר רדיקלי או קצת יותר משוחרר, יכול ללכת לכיוונים הרבה יותר מוקצנים. כל אחד בוחר את הדרך לפי ניסיונו האישי. ולכן צריכים לבקש את ההסבר ומה עומד, או מה הארגומנטים שעומדים אחרי כל תוכנית טיפול, כי יש יתרונות וחסרונות לכל דבר. אפשר להציע תוכנית כזאת ואחרת, אפשר להציע מספר תוכניות, וכך קורה. הרבה פעמים אני מסביר לפציינט שיש אפשרות
לבצע גם תוכנית א', ב' וגם ג', אבל כל אחת מהם יש לה יתרונות וגם חסרונות. בוודאי. אנחנו עוברים לנושא אחר, באותו עניין מה שנקרא, חומר מועדף לכתרים, שגם אותם אנחנו מרכיבים בפה. זה חלומו הטוב של כל רופא שיניים, אבל כרגיל אני מחזיר את כולם למציאות. מגיעים אליי פציינטים ואומרים לי, דוקטור, שמעתי שיש חומר שנקרא זירקוניה, אני רוצה כתרים מזירקוניה. אז נכון שהמינוח הנכון של החומר הוא זירקוניום אוקסייד, זה קצת שונה, זה לא אותה אבן זירקוניה ששמים אותה על הטבעת. כן. כן? אבל אני תמיד אומר כך, כמו שאנחנו רוצים שתהיה לי את המכונית הטובה ביותר, את הבית הטוב ביותר, אני אומר, ויש דבר כזה, הרי בסופו של דבר יש, כנראה, אני אומר, לכל אחד ואחד, את החלומות שלו והרצונות שלו. האחד נוסע או נוהג לבד ברכב, והוא מסתובב בעיר, הוא לא רוצה רכב מאוד ארוך, ושמכיל 7 מקומות נשיבה, אלא מעדיף משהו קטן, אורבני, שיכול להיכנס לחנייה בקלות. וזה הדין לגבי החומרים. כל חומר יש לו תכונות מכניות שונות. אז לפעמים יש אסתטיקה עליונה, שאתה אומר שזה נהדר. מצד שני, יש תכונות כמו קשיות מאוד מאוד גדולה, עם מידת שחיקה מאוד גדולה, שלעיתים זה יכול להיות טוב, אך גם גרוע, כי זה יכול לשחוק שיניים ממול. זה יכול לבוא על חשבון חוזק במתיחה וגזירה וכך הלאה, ולכן החומר הופך להיות שביר מאוד. הייתי רוצה שיהיה חומר אחד שייתן לי את המענה, אבל אין חומר כזה. ולכן חשוב מאוד להבין לכל מקרה איזה חומר עדיף להשתמש לאותו פציינט, לאותו מקרה. ופה, עוד פעם אני חוזר, תמיד הניסיון והידע של הרופא אמורים לבוא לידי ביטוי ולבחור את הכלי הנכון למקרה, ולא להתאים את הכלי היחיד שיש לי לכל הפציינטים. אז מהניסיון שלך אני גם אשאל אותך, מהם השינויים שעוברת רפואת השיניים בשנים האחרונות? אז קודם כל השינוי אדיר, שאלה נהדרת, ואני אומר, תראו, אנשים תמיד מסתכלים על רפואת השיניים בתור משהו שהוא מפחיד, או משהו שהוא מתקשר קצת לרעשי רקע לא נעימים, כל המעמד הוא לא נעים וכו'. לגמרי. יחד עם זאת, אני אומר, אני רואה את היופי שבמקצוע, והיום יש טרנספורמציה אדירה, יש שינוי אדיר ברפואת השיניים. קודם כל נתחיל ברפואת השיניים הדיגיטלית. פחות ופחות חומרים נכנסים לחלל הפה, הכל היום אנחנו מעבירים, או את המידע אנחנו מעבירים בצורה דיגיטלית, הכל נעשה על ידי סריקות. למעשה, את היצירות שאנחנו עושים, אנחנו עושים את העיצוב שלהם גם על גבי המחשב, אנחנו יכולים להתאים את החיוך למתרפא, או בעצם ללא נוכחות של המתרפא, רק על ידי צילומים וסריקה. החומרים שאנחנו משתמשים בהם, אנחנו משתמשים בקרסומות ובכל מיני מחרטות שהם מייצרים לנו רכיבים אינדיבידואליים לכל מתרפא, ללא יד אדם. וזה מאוד חשוב, במקום נוזל והפקה שמערבב אותו טכנאי של פעם, פתאום אנחנו יכולים בעצם לראות את היצירה המוגמרת על גבי המחשב ולעשות ריאליזציה שלו במהירות לחלל הפה. זה מקצר תורים, זה מקצר זמן כיסא, זה מקצר את האי-נוחות של הפציינט, ולפעמים יש מצבים שבהם אנחנו נותנים את התוצאה כל כך מהר, כמובן בעינת הצורך, איך אני אגיד את זה? זה כמעט החלום הרטוב. ודבר נוסף כמובן, כן, כמו תמיד, אני אומר, האם הגענו לפסגה? אני אומר לא. הכיוונים הם של חומרים בהדפסה, כל מיני עיצובים שאנחנו עושים אותם, כן, כאלה ואחרים, כשהפציינט בעצם יושב לצידנו. זה העתיד, זו טרנספורמציה, זה השינוי, ואני רואה רק יופי ברפואת השיניים, כך צריך לראות את זה. בהחלט. לסיום, אחרי שאמרנו את כל הדברים הללו, טיפ שלך או שניים, איך בעצם להחליט איזה רופא שיניים לבחור? ומי יבצע את הטיפול עבורי? שאלה פילוסופית. אין בעצם רופא אחד שהוא טוב לכולם, כי פה מגיעה גם האישיות של הרופא לידי ביטוי, יש אנשים שמתחברים לכזה או אחר, יש אנשים שאוהבים מישהו שהוא פתוח וורבלי, ויש כאלה שההפך הגמור. מה שאני הייתי ממליץ לאנשים לשים לב למספר נקודות, וזה דבר מאוד חשוב. קודם כל, אמינות הרופא. הרבה לפני המקצועיות של הרופא. יש אנשים מקצועיים שהם לא אמינים. לא הייתי רוצה שיבוצע טיפול שאני לא צריך אותו על ידי רופא בעוד מיומן. אני רוצה שקודם כל הוא יהיה אמין, יהיה בן אדם הגון, ולאחר מכן אני בוחן אותו גם על ידי המקצועיות שלו, כמובן גם על ידי הניסיון והידע שלו, והייתי ממליץ כאן לאנשים לשאול קצת את הסובבים על מי הם ממליצים,
כי לא כל מה שמופיע בפרסומות הוא כזה גם בחיים האמיתיים. ודבר נוסף, וזה דבר האחרון, תתחברו לתחושת הבטן שלכם, כי בסוף האינטואיציה לא משקרת. חבר'ה, אם משהו אומר לכם לא, יש לכך סיבה. אז בנימה אופטימית זאת... בהחלט. דוקטור זאב מצ, תודה רבה לך על הדברים הבאמת חשובים הללו. כשמדובר בשיקום הפה, הידע המקצועי עושה הבדל של ממש, גם בתוצאה ובעיקר בחוויה. תודה רבה שצפיתם בנו, להתראות.